בוקר טוב, יום רביעי, ואיחר אף השם כי הולכו. לא נתבהר על מה זה כעס השם עליו, ולא הוא הרשה לו ללכת, כמבואר למעלה, קום לך איתם. אך הנה במדרש כאן, על לשון הפסוק הקודם, וילך בלעם עם שרי מואב, המדרש אומר, שמח כמותם. וכן פירש רש"י, לב כולם שווה. ולא נתבהר מאין למד המדרש את זאת. ששמח כמוהם, ולב כולם שווה. אך זה יתבהר, על פי המבואר אצלנו כמה פעמים, ההבדל בין מילות הקישור את ואם. כי את, כשאתה אומר ללכת את מישהו, מורה על קשר קל וטפל, שאינו דבוק בחוזק. כמו שפרשו בברכות את הפסוק בפרשת קדושים, וערלתם עורלתו את פריו, את הטפל לפריו. ומה הניעו? שומר לפרי, כמו העלים והקליפות ועוד. ובעירובין, ורחץ במים את בשרו, את הטפל לבשרו. אם כן, המילה את זה משהו שהוא ככה ליד, על הדרך. אבל אם מורה על דבק אמיץ וחזק, והנה בעניין שלפנינו מתבהר שהשם אמר לו, לך איתם ולא עמם. היינו שלא ידבק עמהם, כי אם בדבק קל ורפה, היינו שלא יצטרף להם ברעיון ובשמחה. אבל כשהוא הולך איתם, כתוב, וילך עם שרי מואב, ולא את שרי מואב, או איתם, כמו שאמר לו השם, ולשון עם מורה שהיה עמם בדבק רעיון אחד, ולכן כעס השם. אוקיי. ויפתח השם את פי האתון. במסכת אבות למדנו שפי האתון נברא בערב שבת בימי בריאת העולם. ופירשו המפרשים שנגזר אז על האתון שנברא שידבר עם בלעם. אך קשה לומר שהאתון נברא אז והאריך ימים עד זמן בלעם. כמובן, שאלה כמה שבאמת האתון נברא אז. אבל אפשר לפרש, כמו שכתוב במדרש בעניין קריאת ים סוף, שתנאי יתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית של העת הדרוש ייקרה ואחר כך חשוב לאיתנו, וכך צריך לומר בעניין פי האתון, כי בעת שנברא פי האתונים שהם בלתי מדברים, יתנה הקדוש ברוך הוא שלעת הדרוש יהיה באחד מהם כוח הדיבור. אם כן, אנחנו ממשיכים הלאה, מדלגים קצת ומגיעים ל... כי אתה, גם אותך הרגתי. אותך, א' ו' ת', כף ה', אינו מבואר יפה. כל המשפט הזה. כי זה היה מובן היטב שאם היה עומד להרוג את מישהו, היה אפשר לומר, גם אותך הרגתי. אבל הרי הוא לא הולך להרוג אף אחד, אז מה פתאום, כי אתה, גם אותך הרגתי. אכן כבר בארנו בספרנו זה, שנמצא במקרא כמה וכמה לשונות, שבעיקרם הן הפוכות בסידורם. כלומר, צריך להקדים את המילה המאוחרת או לאחרת המוקדמת. וזה נקרא, בלשון חכמים, סירוס המקרא. וממילא, גם כאן הלשון מסורס, כמו שכתוב, וגם הרגתי אותך. דוגמה ללשון מסורס כזה, כתוב אצל פרעו, וברכתם גם אותי. במקום שיהיה כתוב, וגם ברכתם אותי. וזה כבר ראינו שהוא אומר. אז אם כן, צריך לומר שגם כאן אין הכוונה, כי אתה גם אותך הרגתי, גם בנוסף למישהו אחר, אלא חוץ מכל הדברים, אני גם אותך רוצה להרוג. ויותר מזה, מוכרח לפרש כאן בלשון מסורס, כי אי אפשר לפרש כפשוטו גם אותך, כלומר, גם את האתון וגם אותך, שהרי הוא אומר מפורש, ואותה החייתי. ולכן, צריך לומר, גם אותך, חוץ מהכל, גם אותך הרג. כן? ואומנם שם בפרשה ביארנו, שאין ספק שלא במקרה בסגנון כזה במקרא. אך אומנם הוא מעומק טעם לשוננו, אך אנחנו בסיבת גלותנו המר והארוך, ומרוב נדודנו וטלטולנו בגויים, ממדינה למדינה, וממלכה לממלכה, ומזרם גלי הפגעים והתלאות וצרות רבות ורעות אשר עברו על ראשנו, ונשקענו בהם זה אלפי שנים, ועד היום
לא ייתנו דומי לנפשנו וחיינו, וטובינו תלויים כמו בנס. ומפני כל אלה לא ייפלא אם איבדנו עומק טעם שפתנו, דרכה, טבעה, סגנונה ומערכתה. והמליץ יקרא במר נפש ורוח עצב, איך נשיר שיר השם על אדמת נחר. ועלינו לתת הודעה למרום גם על שארית פליטת נועם שפתנו ויקרת ספרותנו, אשר גם במידה שהיא אתה, יש בכוחה להעניק לכל יושבי תבל כבימים לפנים. וגם כעת היא נוחם לנפשנו הנלאה. העיסוק בשפה העברית, העיסוק באושר שלה ובתוכן שלה, גם זה מחיה את נפשנו היום. שלום, שלום.